כן, בבקשה גברתי. אפשר אחרי? אפשר אחרי. ערב טוב לכולם, שמי צילי דרורי, אני ישי ברת. אני אמנם באתי מתחום ההייטק, ואני רוצה להגיד ליאיר תודה שהוא עזר לאלפי עברים בזה שהוא אישר לכולם שירותים מיוחדים. אתם עוד לא יודעים מה זה, אבל זה כסף שכשעיוור מקבל אותו הוא יכול לקחת כל מטפל וכל עוזרת שהוא צריך, ולא צריך לקבל את המטפלים המעוותים של ביטוח לאומי. ועכשיו, אני רוצה לציין שבאמת, יאיר, אני חושב שצריך להפוך את המילים שר אוצר לאוצר של שר. אתה אוצר של שר! האוצר של שר, ואני רוצה לציין את זה שהצבעתי בעדך, והיות ואני לא נערה, אבל אז גם שמתי עליי משקפיים ורודים שיהיה לך עתיד ורוד, וגם, וגם לשמר, כאילו מה? זהו, את העיקר שאתה אוצר של שר. אני, תודה רבה, אני מקווה שלא יהיה לך קשה בשלושת השבועות הקרובים לבוא איתי לכל כנס. ביי. אני ביי לך. בסדר.